בספר הזה, מיגון לניצחון, תיארתי את האתגרים הרבים והקשיים שחוויתי. כתבתי כיצד בסופו של דבר מצאתי דרך לשלום מתמשך דרך התמדה ונחישות. למרות תחושת ייאוש וסבל עמוקים, סירבתי לוותר והמשכתי לחפש דרכים לשפר את חיי ומצבי. עברתי מלהיות הילד הכי שנוא על ידי אמי למערכת יחסים אלימה עם אשתי לשיער. איבדתי את כל הכסף שלי, התחלתי הכל מחדש, ועדיין מצאתי אהבה עם משפחה חדשה בישראל. באמצעות עבודה קשה ועקביות, הפכתי בסופו של דבר את הסבל לניצחון, ומצאתי אושר ושביעות רצון בחיי. מסע מיגון לניצחון לא היה קל, והוא דרש מאמץ רב וחוסן. עם זאת, ההישארות נאמן לעצמי והעובדה שלעולם לא איבדתי את המטרות שלי אפשרו להתגבר גם על הנסיבות הקשות ביותר ולמצוא שלום מתמשך. בין אם דרך צמיחה אישית, התגברות על קשיים, או פשוט ללמוד לקבל ולהעריך את הרגע הנוכחי, הדרך למציאת שלום מתמשך פתוחה לכולנו אם אנו מוכנים להשקיע את העבודה והנחישות הדרושים להצלחה. אחרי שתסיימו לקרוא את הספר הזה, אני מקווה שתמצאו את האומץ לעבוד קשה ולשמור על משמעת כדי להתחיל מחדש ולרדוף ולהשיג בחזרה את כל מה שאולי איבדתם עקב נסיבות החיים. תאמינו לי, תוכלו להתחיל מאפס, זה פשוט דרך נוספת להתחיל עם ניסיון. לכו תחפשו חברים. אני בעדכם. מצאו את השלב שלכם וחיו אותה. ניתן לרכוש את הספר באתר www.miseretovictory.com